טוב, עכשיו הגענו לביקורת העסקית. הפעם הצעתי לבדוק איך קרה שמסעדת קלואליס, שנחשבת אחת המסעדות הכי יקרות בארץ, אם לא היקרה, פותחת את שעריה לעם עם עסקית מוזלת גם בלילה? האם היה שם שווה? טוב, מול ים נשרפה, נסגרה, נשארה עוד מסעדה אחת מאוד יקרה, קלואליס, ועכשיו אני מבין שגם פה יש עסקית ב-130 שקלים, גם בערב, חס ושלום, מה נהיה פה? בקלואליס תקבלו מנה ראשונה ועיקרית בעסקית. צהריים טובים. שלום. תפריט העסקית שלנו. מה אתה ממליץ? או את הפילה פורל, שהוא צרוב על ניוקי ריקוטה. אתה מציע לי את העסקית הזולה, אני רואה, ב-132, יפה. מה עם מחירי עינות פה? אנחנו לא משלמים יותר מעל 30 שקל לכוס יין, בוקר או ערב. מעולה. אנחנו בעצמך. אז מאז תחילת השנה, אנחנו התחלנו עם נכנס לעסקית ויין הבית. בתוספת 30 שקלים, כוס יין אדום מול הבית, של יקב ברנקאיה. אז תביא לי כוס יין, מים נרלים מוגזים, ואני אחשוב. קלואי זה הבנות שלו, נכון? נכון. אז למה קלואה קיבלה את התפקיד היקר? קלואי? קלואי פשוט יותר מבוגרת מליס. לא נעלבה ליס? לא. תשמע, איך הפילה פורל? הפילה פורל מצוין, בעיקר בגלל שהוא על הניוקי, שהוא לא מתפוח אדמה, הוא עושה מריקוטה. וואו, רכות שורש. מרשת שחורות וגורגול על חלום, עם גבינת חלום. חלומי מקפריסין או חלומי ישראלי? חלומי... אני אבדוק. סטנדרטים שאנחנו לא מבטאים על זה. חלומי רק מקפריסין. יין מעולה לצהריים? למרות שאנחנו מועדדים עינות ישראלים. אתה עם משתי יין לא ישראלי, אבל טוב מאוד, ב-30 שקלים זה גם שווה. את המנה נדיבה ביותר לחיים. זה חלק מהעסקית. זה בכל עוד. רגע, רגע, זה יותר חשוב מזה. איך חלומי לא אמרת? חלומי מקפריסין. אין על חלומי מקפריסין. טוב, מנה ראשונה נהדרת. נוח בבטן, רך, לא מכביד מדי, מכין אותנו לדג. מה דברים טובים יש לי במה? מאיפה הפורל אתה יודע? כן. מאיפה? נורבגיה. באמת? לא. מה פתאום, המבריכה בישראל, לא? תבדוק, תבדוק. הצלחנו לבלבל אותו, חושב שהוא יודע הכל. הפורל? כן. מנהר הדן, נכון? תיארתי לעצמי. אחרי זה אומרים שאני מלחיץ מלצרים, אני. טוב, ניוקי כמובן זה לא, כמו ששמענו, זה עשוי מגבינה, אבל זה טעים מאוד. אני מקווה שאתם מצליחים לראות שלדב יש צבע דמדם כמו שצריך להיות. טוב, אני לא יודע איך תקראו לזה, אולי הטרור, אולי המצב הכלכלי, אבל אין ספק משהו משתנה בעולם המסעדנות בישראל. הנה אנחנו יושבים במסעדה שזוג יכול להשאיר פה 1,500 שקלים, ועכשיו אתם יכולים להיות כאן בערב ב-130 שקלים בלבד, שמעו, יש שינוי, ובינינו, שינוי לטובה. קרמבולה קלאסי, כבד נורא, צרפתי נורא, אבל ידעתי, האמת שכמה שלא לקחתי את הסורבטים, אבל לא נורא, תסבור בשקט. טוב, כמו שהבטיחו, 132 שקלים עולה הארוחה הזאת, אני הוספתי לעצמי עוד 30 שקלים על כוס יין בצהריים, ו-30 שקלים לקינוח העסקי. חלומי קפריסאית נפלאה, דג עדין עם ליווי הולם וגם המחיר נפלא, יש לנו ממש מנצח, גם לשעות הערב, 9 במדד שלנו. כן, אחד הציונים הגבוהים.